דברי. היא אומרת, אני לא מדברת למצלמה. דברי מתוקה, דברי. אני מדברת רק לאנשים. דברי, דברי. כן, תגידי. דברי, תגידי. כן, לא תגידי. דברי, דברי. תגידי. כן. לא, את לא רוצה לדבר? אני רוצה לדבר, מאמי, דברי. דברי, חמודה, כן. את מדברת, נכון? את מדברת? מדברת. דברי, מאמי, מה? כן, היא ממש מדברת בקול. דברי, דולי, דברי. נו, תגידי, מה את אומרת? כן, דברי, דברי. כן. נו, דברי. מה היא רוצה ממך? שאלי אותה מה היא רוצה. דברי, נו, תגידי. מה רוצה, ריקי? דברי, כן. תגידי, נו. דברי. כן. דולי, תגידי. נו, דברי, כלבה טובה. דברי, דברי, כן, דברי. כן, דברי, דברי. איי, כן. נו, תגידי עוד פעם. כן.